הזרה. הטקסט המוקלט שלהלן מכיל חומר אינפורמטיבי בלבד, ואין לפרש אותו כתחליף לייעוץ מקצועי. תכניה אינם מעידים על המלצה לטיפול רפואי או חלופי מכל זוג שהוא, והשימוש בו הוא באחריות הבלעדית של הקורא והמאזין. אודיו מספר 9. שלום. היום נעסוק בחלק השלישי והאחרון של קורס המדיטציה הטבעית. נתייחס למדיטציה בתנועה, כלומר, למדיטציה בהליכה. אפריורי, זה נראה סתירה, אך נראה מיד שלא. לפני שנתחיל, עלינו להעביר שלוש נקודות. תמיד תתאמן במעגל סגור. זה יכול להיות בגן ששועים, ציבורי, מתחן ספורט או כל מקום אחר בו מעבר רחובות או שדרות אינו נחוץ והוא פטור לחלוטין מכל מיני סכנות עבור המתרגל. הסתירה לכאורה בין הצורך להרפות את כל שרירי הגוף לבין הצורך בהליכה אינה קיימת. ראשית, אתה מרפא את שריריך בדרך שלמדנו, בלי לדמיין אותם, אלא שתהיה מודע להרפאיה כוללת בכל גופיך. אתה מיד מתחיל את הליכתך. זה יפעיל את כל השרירים הנחוצים לפעילות כזו. אתה לא צריך לעשות דבר מלבד ללכת. גופך יהיה אחראי על ביצוע אוטומטי של כל מה שדרוש בהוראת המוח שלך. רק בגלל שאתה הולך, זה לא אומר ששריריך צריכים להיות מתוחים. למרות שרמת ההרפאיה נאלצת להיות פתוחה. כפי שכבר עברנו בעבר, תרגול החלק השני והשלישי של הקורס אינו מהווה את מהותו, אלא תוספות שעשויות להוסיף פלפל לתרגול שלך, אך הן אינן חיוניות להשגה מוחלטת של כל היתרונות שהמדיטציה הטבעית מציעה. זה יהיה מספיק עם שיבת ההקלטות הראשונות וההמשך היומי המבוסס על אודיו מספר 7. זו תהיה החלטתך אם תתרגל רק את העקרונות הבסיסים או תמשיך גם עם שתי התוספות. אז בואו נתחיל את התרגול. אתה נמצא במקום הנבחר והבטוח לחלוטין להליכתך. אתה נרפא כרגיל. אתה קם אם אתה כבר לא עומד.
לבני תחילת ההליכה, עליך למקד את העיניים ואת הגוף בכיוון אליו תרצה להתחיל ללכת. זה צריך להיות יחסית פשוט, מכיוון שטרם התחלת ללכת. אתה מביא את צלחת הזכוכית השקופה בה השתמשת במדיטציה פתוחה. אני מזכיר לך כי עליך לדמיין צלחת זכוכית שקופה ולניח אותה באמצע ראייתך, ביניך לבין התמונה הגדולה. לא תצטרך לראות את הצלחת הזאת, אלא רק לדעת שהיא שם, מרחפת במרחק מסוים ביניך לבין התמונה הגדולה, על מנת שתצליח למקד את ראייתך בדיוק במקום הנכון. באופן עקרוני, הנחנו את צלחת הזכוכית במקום קרוב לתמונה הגדולה שמולנו. טרם התחלנו ללכת. אתה מתחיל להזיז את הצלחת לאט לאט לכיוונך. בזמן שאתה מבצע את הפעולה הזאת, אתה תראה מעבר לצלחת את התמונה הגדולה שבסוף, אך מטושטשת יותר. זו תוצאה של עברת מוקד ראייתך מהתמונה לצלחת הזכוכית השקופה. אתה מחזיק במצב הזה כפי שהוא, וממשיך להזיז לאט לאט את הצלחת כלפיך כשאתה מתמקד בו. בשלב מסוים, ותוך כדי עברת הצלחת, אתה מבחין שהתמונה המטושטשת מאחוריה מתחילה להתחלק לשתיים זהות. הפסילה בעיניים מייצרת את האפקט. אתה עוצר מיד את תנועת הזכוכית ומתחיל להזיז אותה לאט לאט בכיוון ההפוך. כלומר, אתה מרחיק אותה ממך עד שאתה מבחין שהפסילה נעלמת. זו בדיוק נקודת התורפה של ראייתך. במקום הזה ובאותו מרחק עליך להחזיק את צלחת הזכוכית. אבל זו לא עמדה קבועה לחלוטין. כל עוד המרחק מהתמונה הגדולה שבסוף הדרך אינו משתנה בצורה חדה ומהירה, מיקום הצלחת יהיה בטן. אם למשל במהלך ההליכה מופיעה פנייה חדה ימינה או שמאלה, זה יביא שינוי דרסטי בתמונה ובמרחק אליה. אז באותה מידה תצטרך לשנות את המיקום ואת המרחק של צלחת הזכוכית בחיפוש אחרי נקודת תורפה חדשה שמונעת מפסילה בעיניים. בהתחלה זה נראה קצת מסובך, אבל זה לא. לאחר תרגול קטן ההתאמה הופכת להיות כמעט אוטומטית. התמונה הגדולה שמקיפה
את כל קצוות הראייה שלך מתרחבת לפניך. עכשיו תתחיל ללכת ותעשה את כל מה שלמדת על מדיטציה פתוחה. אבל אתה כבר יודע שמצבים מסוימים יציגו את עצמם אחרת בפניך. אתה מבחין מיד בהבדל הראשון בזה. התמונה הגדולה המכסה את כל הראייה הרחבה שלך בכל הכיוונים משתנה ללא הרף. זה כבר לא תמונה קבועה. זה נראה בדיוק כמו סרט שצולם מתוך רכב, וכשאתה נוסע וממקד בדרכך באמצעות השמשה הקדימית. מהירות הליכתך, כמובן, הרבה יותר איטית מזה של מכונית. השמשה הקדימית תהיה באותו גודל ובהיקף התמונה שלך. זה היה נראה כאילו עצים שבצד הדרך מתקדמים לברכה עד שנעלמים מאחורה. כמו כן, גם עננים, ציפורים ומטוסים שמעליה ואספלט הדרך כאילו שטיח שזוחל ונעלם תחת גלגלי המכונית שלך. אבל כרגע אתה לא נוסע ברכב. אתה הולך ברגל, מטייל במקום שבחרת כדי לתרגל במדיטציה בזמן שאתה צועד. אבל לאט לאט אתה רואה שאותו דבר קורה. אתה מתרגל לראות את התמונה הזאת שזזה ומשתנה כל הזמן. כאילו כל הדברים שאתה רואה ייעלמו סוף סוף מהצדדים. מעל ומתחת לתמונה הגדולה. זה הזמן לנסות לחוש את כל התחושות המופיעות על פני אורך ומתוך גופך. לתחושות אלה אתה יכול להוסיף את ריחות והרעשים שאתה קולט בזמן ההליכה. אם בהתחלה אינך יכול להתאמן בשני המצבים בו זמנית, כלומר התמונה והתחושות, אתה מתחיל עם התמונה. אתה מיישם כל מה שלמדת קודם לכן. כלומר, אתה משתמש בצלחת הזכוכית אשר למדנו. לאחר מכן, אתה מתמקד בתחושות עד להופעה של אחד או יותר. אז, אתה מנסה להוסיף את ריכוז הראייה לתמונה ולהחזיק אותן יחד, כלומר בו זמנית. בכל פעם שאחד מהמצבים האלה נעלם, אתה מנסה שוב ללא צורך לעצור את המדיטציה שלך. בניגוד לכך, אם פתאום תגיע אליך מחשבה, פירוש הדבר שהתנתקת לחלוטין מהמדיטציה. אז אתה תצטרך להפעיל אותו מחדש ומהתחלה. תרגול זה של מדיטציית ההליכה יחזיק את המוח שלך ריק כל עוד מצב זה נמשך, ואתה תהיה מודע להווה המדויק אשר אתה חווה בכל רגע נתון בחייך. סיימנו בכך
את הקורס הקצר אך האינטנסיבי של מדיטציה טבעית. אני מקווה שאתה תדע לנצל את ההזדמנות להפוך את התרגילים האלה לחלק בלתי נפרד מחייך ולשנות אותם לתמיד, כפי שקרה לי באופן אישי לפני שנים רבות. אושר ובריאות לכולם.